המקום הזה כמו סג'איה, אתה לא יודע איפה תחטוף אותה. אה, היית בסג'איה, דני? קרוב, בהרצאה של צביקה יחזקאלי. חיכיתי לרגע הזה. מישהו רוצה בייגלה? ביום שאני משתחררת מהכלא, הבן שלי אוסף אותי בניידת. הלימוזינה במוסף. היו מעורבים בזה צינור של דוש, ליפה וסבון שהוסב לכלי נשק. בידיים הלא נכונות, מוצרי טיפוח יכולים להיות דבר מאוד מסוכן. דני, מה אתה עושה פה? עם ביתר לא רבים, כבר לא נשארו קבוצות בארץ. אני לא רב עם אף אחד. הילד עלל! אף פעם. את אוהבת לעשות זמן שמצחוק. הוא לא יהיה לו חיים להם. באמת. תכניס את האוזן השנייה, שתוציא גם את האוזן. מפה, בונוס. 10 ימים מאז שהורידו את אח שלי. יש לכם חשוד? קדימה, החוצה! אני הרגתי את הסוף בנתן. הבן שלי לא קשור לזה. אדם חכם, יש לו ביד שופט במחוזי. הורג אותו? מתי בפעם האחרונה ראית את הבן שלך? מי זה? כמה אתה רוצה בשבילה? מה אתה מדבר? על נורא. עכשיו מילים במה אתה מתעסק. הבעיה עם זיכרונות, שזה נשאר. לא עוזב גם אחרי שאתה מת.